וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום. כה אמר אחיך ישראל, אתה ידעת את כל התלאה אשר מצאתנו, וירדו אבותינו מצרימה, ונשב במצרים ימים רבים, וירעו לנו מצרים ולאבותינו, ונצעק אל אדוני וישמע קולנו, וישלח מלאך ויוציאנו ממצרים. והנה אנחנו וקדש עיר קצה גבולך, נעברנה וארצך, לא נעבור בשדה ובחרם, ולא נשתה מבאר. דרך המלך נלך, לא ניתה ימין ושמאל, עד אשר נעבור גבולך. ויאמר אליו אדום, לא תעבור בי, פן בחרב אצא לקראתך. ויאמרו אליו בני ישראל, במסילה נעלה, ואם ממך נשתה, אני ומקנאי, ונתתי מחרם, רק אין דבר ברגלי אעבורה. ויאמר לא תעבור. ויצא אדום לקראתו בעם כבד וביד חזקה, וימאן אדום נתון את ישראל עבור בגבולו, ויתה ישראל מעליו.